חמישים ושמונה. חמישים ושמונה. איברי הגוף. איברי הגוף. אני מצייר איש. אני מציירת איש. תחילה הראש. תחילה הראש. האיש חובש כובע. האיש חובש כובע. לא רואים את השיער. לא רואים את השיער. גם את האוזניים לא רואים. גם את האוזניים לא רואים. גם את הגב לא רואים. גם את הגב לא רואים. אני מצייר את העיניים והפה. אני מצייר את העיניים והפה. האיש רוקד וצוחק. האיש רוקד וצוחק. לאיש יש אף ארוך. לאיש יש אף ארוך. הוא מחזיק מקל בידיים. הוא מחזיק מקל בידיים. הוא לובש גם צעיף סביב הצוואר. הוא לובש גם צעיף סביב הצוואר. עכשיו חורף וקר. עכשיו חורף וקר. הזרועות חזקות. הזרועות חזקות. גם הרגליים חזקות. גם הרגליים חזקות. האיש עשוי משלג. האיש עשוי משלג. הוא לא לובש מכנסיים ולא מעיל. הוא לא לובש מכנסיים, ולא מעיל, אבל